שלום חברים, כאן נועם, ברוכים הבאים לסרטון שלי. האם הייתם רוצים ליצור שיר משלכם בלי לדעת ליצור לחן ומוזיקה? אז האתר הזה בדיוק בשבילכם. תיכנסו לאתר הזה ותוכלו לכתוב שיר כאילו משלכם מאפס. אז בואו נתחיל. אוקיי, אם אתם רוצים להתחיל בכלל ליצור שירים, תעשו סינגאפ ותיכנסו מהגוגל שלכם. אני אכנס מהגוגל שלי, אכנס נועם פליי, כרגיל. ועכשיו האתר נפתח לי, אוקיי? עכשיו אני עושה קריאייט. ופה זה שירים שעצרתי, אבל זה לא קשור בינתיים. אוקיי? אנחנו לומדים כרגע איך יוצרים בכלל. אז דבר ראשון, אתם פה עושים קאסטום מוד, לוחצים על הדבר הזה, כדי שלא תצטרכו לכתוב את זה, ואז זה פשוט ייצור לכם. זה גם מגניב, אבל עדיף לעשות קאסטום מוד כדי לעשות מה שאני עושה, אוקיי? אז את זה אני אלמד אולי פעם הבאה, תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים ללמוד על זה ואני אלמד אתכם על זה. אבל נעשה קאסטום מוד. אוקיי? עכשיו זה מראה לכם את זה. אתם יוצרים פה את המילים של השיר שלכם. אוקיי? אתם מתחילים מלכתוב פה פשוט בית ראשון באנגלית. ככה, לא חייב משהו לא ברור. עדיף לעשות שירים קצרים, כי אם זה ארוך זה לא בטוח יעבוד, אבל תנסו ארוך, לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא, אוקיי? אוקיי, אני בינתיים כאילו מכתוב מילים, עם מילים שכבר כתבתי מראש, ואתם יכולים לכתוב עכשיו מילים, מה שבא לכם, אוקיי? ופה גם כותבים, אתם כותבים את הפזמון, אוקיי? ככה כותבים, אתם יכולים להעתיק, לקרוא, אני אכתוב לכם גם למטה דברים ומילים, אוקיי? אז כתבתי את כל המילים האלה, בסדר? עכשיו אנחנו בוחרים סטייל. אני למשל אעשה ראפ. אוקיי? ראפ, לא משהו מסובך, אני אעשה ראפ, אוקיי? עכשיו קוראים לזה בשם, לא חשוב, סטייל, כאילו. לא חשוב איזה מוניטור, זה נועם פליי. אוקיי, פה זה סטייל, ופה זה שם. עכשיו אתם עושים קריאייט. וכל יום או כמה שבועות אתם תוכלים לעשות 5 שירים, אז אל תדאגו עם זה, אוקיי? אז אתם יוצרים את זה, רואים יש לכם 2 אפשרויות. נחכה קצת עד שזה יטען. אוקיי, אני חושב שעוד שנייה זה מסיים לטעון, והנה זה מוכן. בואו נשמע מה יצא לנו, אוקיי? יאללה, בוא נשמע. השיר הזה יצא קצת פחות טוב, אז אנחנו נשמע את השני עכשיו, בגלל שכאילו אתם צריכים תמיד לנסות, כי תמיד יוצא 2 אפשרויות, אתם צריכים להמשיך לנסות שוב ושוב ושוב, עד שאתם מצליחים. נועם פליי, הערוץ המדהים. נועם פליי, מיינקראפט משחקים. נועם פליי, AI ודברים. נועם פליי, אתם הולכים ליהנות. נועם פליי, נועם פליי, איזה כיף איתך. נועם פליי, כולם פה נהנים. וואו, זה יצא שיר מאוד טוב. אני חושב שזה הולך להיות השיר החדש בפתיחה ובסיום של הסרטון. אז אם אתם רוצים שאני אעלה שיר מגניב של ג'יאומטרי דש שעשיתי, תרשמו לי בתגובות. וגם אם אתם רוצים שאני אעלה שיר משלכם שאני אצור, אז גם תכתבו בתגובות מילים לשיר. אני אעשה סטורי, אחד מכם יהיה לו שיר, ואני אעלה אותו בסטורי, ואתם תוכלו למצוא אותו בסטוריז, אוקיי? תעקבו ותירשמו. יאללה, ביי! נועם פליי, נועם פליי, איזה כיף איתך. נועם פליי, כולם פה נהנים.